תעמוד, תעמוד. אתה כבר בפנימי. תפריד, תפריד, התחת לא מופרד, אני אתקוף אותך מבפנים! שתיים פה בפנייה מפריעות. עכשיו, תסתכלו על נפלאות המפגש השלישי. העץ הזה זה הכל. לאט, לאט. מה, עכשיו מהר ולגמרי עשית? מנחם, הברט שם מעולה. אתה שם לב? יפה. תחת אחורה טיפ. אני לא מתעסק לך עם הקדמיה. נמשום, מבט שמאלה. איזה שליטה בברק. ימינה, תנסה להימנע מהחרקות מאחורה. עוד ברק קדמי ימנע ממך חרקות מאחורה. תנשום, מבט שמאלה. מבט שמאלה. יפה מאוד. מבט ימינה. חיפשת את הפנייה. מבט שמאלה, מבט שמאלה. מבט שמאלה. מבט שמאלה, מבט שמאלה. תיקח תחת אחורה, תביא תחת אחורה. יפה מאוד. תנשום. עוד תחת אחורה, מבט שמאלה. עוד תחת אחורה. תנשום, מבט שמאלה. לאט, יותר לאט. יפה מאוד. יפה, תמשיך, תמשיך. מבט שמאלה, מבט שמאלה. יותר את הלכת, תנשום. יפה מאוד, מבט שמאלה. זאת המהירות, מעולה. מבט ימינה כבר. ימינה, תמצא את הקו. ושמאלה את הקו. הקו, יפה. מעולה, אומן של ספיד. יופי. זה לא מצחיק, זה מה שצריך לעשות. תנשום, מבט שמאלה. עוד קצת תחת אחורה. תעמוד, תעמוד עם תחת אחורה. מבט ימינה ועמך רקטה. אז התחנה למתקדמים או לעורך זה התחנה הבאה. מתחילים מפה. פה נותנים ימינה. ופה שמאלה בין השתי אבנים. זה לא נקרא, הורדתי רגל. יפה, יפה. לשבור זרועות יותר מוקדם. אתה יודע, ישרה ועקומה. זרועות, זרועות, מבט אליו. טוב מאוד, תשים לב מה המבט עושה לך. מבט שמאלה, מבט פנימה, יופי. מבט פנימה. הפוך עם התחת, התחת לך שמאלה, לא ימינה. מבט שמאלה עם הידיים. ליישר את שמאל, מנחם, בסיבוב. מבט, מבט, מבט. ראית שזה סידר אותך? אפילו שהתחת במקום הרגיל. מבט, מבט. יפה. ללחוץ על ימין, תחת החוצה, מבט לשם. יפה מאוד. יופי. יפה מאוד. I want to sound like Daft Punk. טוב מאוד. כל מי שאמרתי לו טוב, תתחילו לעבוד על הסיבוב, סיבוב שמאלה. ללחוץ על ימין, על הימין השני. נחם, מה אתה עושה היום? מה אתה מכין היום? תה. ארל גריי, חבר'ה. שמחים? פעמיים קפה. מרווה? יפה. יפה מאוד. יפה, תשאר למטה. יפה. מה שאתה רוצה. אחורה, אחורה, אחורה. יפה, תישען עוד, תנמיך את החזה. תשען קדימה, תשען קדימה. יפה. הפוך, הפוך, אתה מוציא.
יפה מאוד, יפה מאוד. חס בזה, פה אני סופג, פה אני ממלא. לא קופץ ולא כלום. אותו דבר. מי שחי בקצה, מושך כידון פה ובניואל קטן בשביל לקפוץ. אבל מבחינת תחרות, זמן, אימפקטים לאופניים, לגייס ולא לקפוץ, כי הקפיצה תיקח לי מהירות. כשאני מראש כאן בפוקוס, כמו ששם אני בפוקוס על האמבטיה, למדתי את האמבטיה, פה אני בפוקוס על זה, ואפילו שאני כאן יורד, אני טיפה מוריד את החזה, בשביל שיהיה לי מה למלא. יפה. תדחוף משום. יפה. איך? מעניין, ניסיון ראשון. יפה מאוד. זה את הפתיח של הזה. בוא'נה, אתה מפספס זה, נמרוד. אגב, גם חוק במצלמות, תמיד עדיף שזה יהיה מכוון. עכשיו, הפטנט. 1, זה לכוון לשליש עליון. 2, בשיא הבאר, אני דוחס את הגוף, גם את הידיים וגם את הרגליים, לתוך הקרקע. ולכן רוכב שמכיר באר מיומן, הוא יוצא מהבאר יותר מהר ממה שהוא נכנס אליו. חיים פה בפנייה מפריעות. לעמוד, מבט, שמאלה, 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 שמאלה. ואתה מבט להמשך הסוויצ'בק. יפה, יפה מאוד. מבט. ללא תגובה. עכשיו מבט, שמאלה, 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 יופי. גם ברחת מהבאר בחצי השני. שמאלה, עוד שמאלה עם המבט, יופי. לא סינגל, מטפסים כרגע בדרך מורכב. חובלים, חבר'ה, חובלים. תחת במזג אוויר כל כך קר ונעים, למה לא לטפס קצת? הדבר הזה, אישית אני קורא לזה רוקם קיצוני. את מעקב. ציק זימנסקי כרך ב'. שקר כלשהו. לאט. זה היה ליד, זה פחדתי. לפחות אתה מתועד. אני מגיע ומכופף את החזה, הרגע אתה יכול למלא עם הידיים קודם כל. תפק את המגזיר. שון. ניפול הצידה, בדיוק, אם נופלים לי. זה מתועד, אתה מבין את זה? יאללה חבר'ה, אנחנו בסגנון דני, לא להתפוצץ, לנסוע מסוגנן, חלק, יפה, עגול, לעשות דברים יפים. דני זה הבחור. מבט, ימינה, עגול ויפה. תעזוב את הברקס עכשיו, רק רגל שמאל לוחצת. יפה, ולהחליף שפת גוף. הנה הסיבוב שעבדנו עליו. הנה העף. כונן להוריד משקל לשמאל, מבט שמאלה. מעולה. קרוב. יופי, כל הזמן מבט לתא שטח הבא להמשך השביל. תהיה רך בברכיים ותנשום.